היי חברים, רציתי לעשות סרטון למייבש כביסה ווירפול. התופעה בעצם זה שהמייבש נשמע כאילו עובד, אבל התוף לא מסתובב. אז זה נשמע בעצם ככה. ברגע שאני שם תוכנית ולוחץ סטארט, זה נשמע כאילו עובד, אבל בפועל התוף נשאר במקום. לא מסתובב. בעצם הרצועה נקרעה. הרצועה נקרעה כי זה בלי, זה עם השנים היא מתייבשת, זה ממש כאילו אפשר לראות מסלמת, אז מייבשת צריך להחליף לו רצועה. אם אתם בעצם תשמעו אותו עובד ותוך כדי פעולה תפתחו ותראו שהוא לא משאיר את הסיבוב שלו, אז הוא בעצם נשאר במקום. עוד פעם, זה נשמע ממש ממש הוא עובד, ובצד נראה ככה. לא מסתובב. בעצם אז התופעה בעצם יכולה להיות שאתם מוציאים את הכביסה והיא חצי רטובה, חצי יבשה, היא לא התייבשה במקום, כי זה נשאר ממש, הכביסה נשארת במקום, זאת התופעה. זה בעצם שני הסימנים בעצם, שאתם פותחים את דלת במקום ורואים שהתוף נשאר, או שהכביסה יוצאת חצי רטובה, חצי יבשה. אם אתם רוצים שירות, קבל ממני שירות, אשמח לעזור. כל הפרטים שלי נמצאים מתחת לסרטון, בתוך התיאור. אתם מוזמנים לראות באיזה אזורים אני נותן שירות. תיצרו איתי קשר, ואנחנו נתראה בסרטונים הבאים. אהבתם, תעשו לייק לסרטון, תצטרפו לערוץ, ואנחנו נתראה. להתראות.